לפינוי זבל. מקום לפינוי זבל. מה קשור? מקום שזורקים את הזבל. למה פה אסור? מה העניין? לא, אסור פה. פה רק זבל רגיל. קשה, מה אתה עובד? קשה. יש את חייל מירצת. יופי. כן, אז אני זרוק את זה בבא. עכשיו, אין לך חתיכה כזה של דשא? אה, לשים את זה פה? ברור, אז מה? אתה לא תתלך לי, חבל על המקום. יש לי. איפה? אוי. לא, כי חבל על המקום, אתה מבין? לא, לא משנה, תשב על זה, לא משנה. אני אנקה על הריצוף, הכי טוב. גם שהיא לא תזוז וזה. רגע, אז אני אשתוך.